ערב שבת שלום, פרשת כי תישא, שבת פרה. התורה מצווה כי תישא את ראש בני ישראל. תספור את בני ישראל, לא כתוב כי תישא. מה זה כי תישא? תרומם. כשאתה סופר מישהו, אתה בעצם מחשיב אותו, אתה מעריך אותו. בהלכות ביטול ברוב יש מושג שיש מיעוט ובטל ברוב. דבר שבמניין, דבר שהוא נספר, לא מתבטל ברוב. כשאתה מרומם בן אדם, אתה סופר אותו, הוא לא מתבטל, הוא נשאר והוא נמצא מעל פני המים. זה הציווי להתייחס לכל יהודי באשר הוא. בהמשך הפרשה, אך את שבתותיי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם, כי אני השם מקדישכם. אך זה לשון מיעוט. שבתותיי תשמורו. מה זה אך? א' כף. ידועים דברי הגמרא, כשכתוב אך, זה בא למעט. מה זה בא למעט? לא צריך לשמור את כל השבתות. אומרת הגמרא ביומא פ"ה עמוד שני, יש מקרים שלא שומרים את השבת. פיקוח נפש. אך למעט. כשיש פיקוח נפש, לא שומרים את השבת. חלל שבת אחת וישמור שבתות הרבה. אומר רבנו אור החיים הקדוש, אך את שבתותיי תשמורו, אבל זה שבת קודש, כי אני השם מקדישכם, כי עם ישראל הוא עם קדוש, הוא גובר מעל השבת, וכשיש פיקוח נפש, אנחנו נחלל את השבת. אנחנו נמצאים בעידן של מלחמה עם האויבים הארורים. בשבת, אם יש צורכי פיקוח נפש, אז נחלל את השבת. ואם הוראות הבטיחות זה להשאיר טלפון פתוח, או להשאיר גל פתוח, נעשה זאת. כי אך את שבתותיי תשמורו. כשיש פיקוח נפש, אנחנו מצווים בציווי אלוקי. כשם שמצווים לשמור את השבת, כך מצווים בפיקוח נפש לחלל את השבת. יהי רצון שעם ישראל ישכון לבטח בארצו, באמונה החזקה, אין עוד מלבדו, פרקי תהילים, חסד, זה ודאי יציל אותנו לעבור את התקופה הזו בשמחה ובטוב לבב. אין ספק שאנחנו נמצאים ברגעי גאולה, זה לא דברים אנושיים, כאלה ניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה עם העם היהודי, שנזכה לעבור את זה בשלום ובשלווה. שבת שלום ומבורך.